את השיעור לעילוי נשמת פרץ בן אברהם מרדכי. ואנחנו נלמד החלק השני, את החלק השני של הפרשה. וכדי להגדיר את אותו חלק שני, אז נשים לב למבנה של כל הפרשה. הפרשה מתחילה, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, בלא דיבור. ואין וידבר השם אל משה לאמור או משהו כזה, כלומר שאנחנו נמצאים בתוך רצף, באמצע הדיבור, היא בעצם אמצע עניין, באמת אנחנו יודעים שהיא מחוברת עם פרשת בהר, ולא רק מסיבות טכניות או פורמליות, אלא היא המשך הדיבור של פרשת בהר. והיא מתחילה עם בחוקותיי תלכו, ואז באים תנאי הברית, אם בחוקותיי תלכו יזכו לברכה, אם בחוקותיי תמאסו כללה, וכל זה מסתיים בסוף פרק כ"ו, פסוקים האחרונים שם, שכרתי להם ברית ראשונים, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לעיני הגויים, להיות להם לאלוהים אני השם, אלה חוקי המשפטים והתורות, אשר נתן השם בינו ובין בני ישראל, בהר סיני ביד משה. זאת אומרת, יש כאן חתימה ברורה, שהיא לא רק חתימה לברכות ולכללות, אלא מין סיכום כללי של כל מה שהיה עד עכשיו. אלה החוקי המשפטים והתורות, אשר נתן השם בינו ובין בני ישראל, בהר סיני ביד משה. מה בדיוק זה מסכם, ואז נגיע לפרשת הערכים, מה בדיוק זה מסכם? אז יש כאן שלושה מונחים, חוקים, משפטים ותורות, ועליהם כתוב, אשר נתן השם בינו ובין בני ישראל בהר סיני, סליחה, ביד משה. למה זה מתייחס? חוקים ומשפטים יותר קל, כאילו להגיד, מה זה חוקים ומשפטים? זה מה שהיה לפנינו כל הזמן, הרי התורה אמרה, אם בחוקותיי תלכו, מצוותיי תשמרו, משפטיי תגאל נפשכם. ולפנינו בפרשיות הקודמות יש גם חוקים וגם משפטים. מקראי קודש זה חוקים, חוקת השמיטה זה חוקים, יש משפטים, אסור לקחת ריבית, יש משפטים שקשורים בדיני הונאה בפרשה הקודמת, דיני מקח וממכר, זאת אומרת יש נושאים שחוקות, נושאים שהם משפטים. אם רוצים ללכת אחורה, הרי כתוב שהחוקים המשפטים והתורות אשר נתן השם בינו ובני ישראל בהר סיני ביד משה, אז זה סיכום גם לכל מה שניתן בהר סיני, אז גם פרשת משפטים היא משפטים. נכון, וזה יכול להיות סיכום גם של זה, כלומר, של כל התורה שניתנה עד עכשיו. אז יש חוקים ומשפטים, אבל מה זה תורות? מה עם התורות? אז בתורה, אתה צודק, זאת אומרת, יש המונח תורה, הוא מונח ספציפי שנזכר בתורה. הרבה פעמים, לא התורה כולה, אלא תורת נושא מסוים, כלומר נועל שקשור בנושא מסוים. למשל, זאת תהיה תורת המצורה, כן? ביום תאורתו. או זאת תורת העולה, זאת תורת המנחה, זאת תורת האשם, וכו' וכו'. זאת יש תורות. תורות הם קבצים של חוקים, בנהלים בנושאים מסוימים, שהם מפוזרים בין פרשת ויקרא לפרשת מצורה. כלומר, הם שייכים לחלק של ספר ויקרא שעוסק בקדושת הקודש וקדושת המקדש. כך שאלה החוקים והמשפטים והתורות, זה סיכום כללי, כך נראה לי, של כל ספר ויקרא, כולל אפילו יכול להיות ספר שמות. כלומר, מההתגלות בסיני, כי הרי כתוב בהר סיני ביד משה. כאשר חוקים ומשפטים מתייחס כנראה למה שיש מפרשת קדושים אמור בהר, כן, חוקים ומשפטים ופרשת משפטים שהייתה בספר שמות, ותורות מתייחס לחלק הראשון של ספר ויקרא, כלומר לקדושת מקדש. כך שהתורה מסכמת עכשיו גם את קדושת מקדש וגם את קדושת גבולין, קדושה אזרחית, קדושת המדינה, וכו' וכו', הכל מסתכם. והברית באמת נחרטת, מה אתה אומר? השיעה הזאת אבל נאמרה בהר סיני, לפני עם אוהל מועד. אז שואל ידידיה בצדק, אם לא היית שואל, אז הייתי ממשיך הלאה, אבל נגיד זה, גם זה נגיד משהו. שואל ידידיה בצדק, הרי הפרשייה הזאת כתוב עליה שהיא נאמרה בהר סיני, אשר נתן השם בינו ובין ישראל בהר סיני אל משה, ובאמת היא נאמרה שם, כי הרי בתחילת פרשת בהר, אמרנו זה דיבור עצוב, כתוב, וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור, וזה החתימה, אשר נתן השם בינו ובין ישראל בהר סיני ביד משה. משמע שזו פרשייה מוקדמת שבה עוד מהר סיני. ואז מקשה ידידיה, אם כך, איך יכול להיות שאני אומר שזה מתייחס גם לראשית ויקרא. זה שסוף ויקרא זה לא אכפת לך, כי פרשת בהר, נכון, אבל לראשית ויקרא זה בעיה. לא, את בהר אמרנו בסדר. זה בהר סיני. יש למה, יש כאן... וגם פרשת משפטים לא אכפת לך, נכון? כי זה גם נאמר בהר סיני. גם פרשת משפטים זה יכול לכלול. אבל איך זה יכול להתייחס לויקרא? הרי ויקרא נאמר, ויקרא צו, שמיני, תזריע מצורע, נאמר באוהל מועד, לא מדויק. לא מדויק, צו נאמר גם בהר סיני, ובצו יש תורות, תורת המנחה, תורת האשם וכו', בסדר, אפשר להגיד שזה נאמר גם על פרשת צו, נכון? אז תסתכלו פרשת צו. זו תורת המנחה, זו תורת האשם, זו תורת העולה.
זאת הסיכום, זאת התורה בסוף פרק ז', זאת התורה לעולה, למנחה, לחטאת ולאשם, אשר ציווה השם ביום צוותו להקריב את קורניהם במדבר סיני. זאת אומרת, הפרשת צו שבה יש תורות, עדיין יכולה להיות בהר סיני, אז לפחות פרשת צו אתה יכול להסכים איתי, ואז פירשנו חוקים, משפטים ותורות, סיכמנו את הכל. אז תגיד, טוב, אז זה לא מתייחס לאוהל מועד, אבל גם אתה צריך אני עכשיו אומר דבר שהוא, אני לא אומר אותו ב-100% ודאות, אבל אני בשכנוע די רב, כן? גם אתה, כולנו צריכים להתייחס לכך שאף על פי שכתוב שהפרשה נאמרה בהר סיני, היא כתובה בסוף ספר ויקרא. למה היא כתובה בסוף ספר ויקרא? עכשיו אני מדבר לא מצד זמן אמירתה, אלא מצד מיקום כתיבתה. אם היא כתובה בסוף ספר ויקרא, ויש כאן סיכום, אל אם בחוקותיי תלכו, מצוותיי תשמרו, אלה החוקים והמשפטים והתורות, אז משמע שהיא נדחתה עד לכאן, כי רצתה התורה, רצה הקדוש ברוך הוא, שאף על פי שהמעמד במקורו, מעמד הברית, שייך להר סיני, הוא שייך לברית בסיני, אבל הוא רצה שהוא יכלול את כל התורה כולה, כולל ספר ויקרא. לכן נראה לי שכך צריך לפרש, אלה החוקים והמשפטים והתורות, כולל את כל התורה שניתנה מפרשת יתרו, עשרת הדיברות, עד סוף פרשת בהר, והכל בכלל חוקים ומשפטים ותורות. ובעצם אפשר להגיד, סיימנו את התורה, התורה הסתיימה. עכשיו, אם התורה הסתיימה, צריך עכשיו לעשות, להיכנס לארץ ישראל. וידבר השם עם השם מדבר סיני באוהל מועד, באחד לחודש שני בשנה השנית, וצאתם ארץ ישראל לאמור, שאו את ראש כל עדת בני ישראל במספר שמות וכו', כלומר, תפקדו את העם, תכינו את הצבא, הולכים, ויהי בנשא אהרון ואומר משה, קום השם ויפוצו אויביך. 10 פרקים ראשונים, זה, עכשיו אמרתי אותם בקיצור, של ספר במדבר, חנה כיסה לארץ ישראל, אין יותר מצוות באמת. גמרנו, מכהנים לארץ ישראל. מישהו יכול להקשות עליי, נו קדימה. נכון, יש כמה פרשיות בודדות, נכון? שצריך להסביר אותן במקומן. נזיר, סוטה, אבל ברור שהן קשורות למה זה? הן גם תורות, נכון? וברור שהן קשורות באיזשהו מה להתארגנות המחנה. כן, המחנה מתארגן, המחנה מסתדר, והפרשיות האלה הן איכשהו קשורות. שלחו מן המחנה, כי יש מחנה מסודר, לביאה וכו', אז אפשר לשלוח, לפני כן לא המחנה מסודר, איך אתה יכול לשלוח מן המחנה אם אין מחנה? נכון? זה גם חלק מהסיפור. וכן אז דרך. כלומר, יש איזשהו ארגון פנימי, אבל זה לא כמו קדושים, אמור, בהר, משפטים, פרשיות מסודרות של מצוות, ויקרא, הצו, שמיני, נכון? זה דבר, זה אחרת לגמרי. כך שבעצם התורה נגמרה, עכשיו נכנסים לארץ ישראל. אין יותר, לא צריך יותר, נכון, אנחנו, ועוד רגע, בסדר, ויהי בנשא אהרון ואומר משה, ויבואו בני ישראל ארצה כנען. לא הצליח בסוף, אבל באמת, בסדר התורה הגיוני, הפסוק הזה, אלה החוקים והמשפטים והתורות, היה אמור להיות הפסוק האחרון בתורה. לפני הכניסה לארץ ישראל, בסדר? חוץ מהכנה לכניסה. עכשיו הוא הגיונית, ולכן יש לכן חתימה. נגמרה הברית. הברית כוללת את כל התורה כולה. טוב, קרו כל מיני דברים, יש לנו חלקים שלמים בתורה. כן, יש לזה סיבות, אבל זה לא לעכשיו. עכשיו אני שם את השאלה על הרקע הזה. אחרי שאנחנו מבינים שזה לא רק סוף פרשת בחוקותיי, זה גם סוף התורה, ולא רק סוף התורה, זה אחרי סוף התורה. אלה החוקים המשפטים והתורות, התורה נגמרה. בעצם פרשיית ערכים וחרמות שנמצאת כאן, היא פרשייה שהיא מעבר לתורה, היא לא בתוך הברית. מה קורה לאדם שלא נמצא? נכון, נבין, הברית, אם בחוקותיי תלכו, זה לא היה בפנים. כל התורה כולה בתוך הברית, וזה לא בתוך הברית. פתח סוגריים, אבל לא תכנס לזה בכל. תגידו, נו בסדר, מה עם הפרשיות הבאות, מה עם ספר דברים? אז נכון, יש גם ברית ערבות מואב, שהיא תופיע אחר כך. אבל הפרשיית החרמות, הערכים, היא לא בזה ולא בזה, כי היא לא שייכת לשום דבר. כן, היא כאילו עומדת באמצע, היא תקועה בין זה לבין, מעין נספח שבא אחר כך, שהוא לא בכלל הדברים. אז מה בדיוק המעמד שלה? מה היא עושה כאן? למה היא צריכה לחתום את ספר ויקרא? ולמה היא יוצאת מגבול הברית, כן, שנחרטת על התורה? את כבר נאמרה כל התורה, אם בחוקותיי תלכו, למה היא לא בפנים? בסדר, אז זה ככה להבין את עורף השאלה. בשביל לענות עליה, נתייחס לכמה גורמים, או לכמה מרכיבים. רוצה להוסיף? כן. אלה התורות, איך לא יכתוב? אלה החוקים והמשפטים והתורות. כן, אז לא כתוב המצוות. זה הפסוק שחותם את פרשת ערכים, כן? אלה המצוות אשר ציווה אדוני את משה אל בני ישראל עשה. אז סתם, הבחנה ראשונית, אני לא יודע כאילו מה זה אומר, אוקיי, את קיים את זה מוקדם יותר, כאילו למה עשיתי את זה פה, אבל אבל אני אקשה עליך, תראה בפרשת בחוקותיי, תראו כולכם, אחרי והפסוק והולכת חיים קומיות, זה משהו כמו פסוק ט', אנחנו עכשיו, איפה תסתכלו, בחוקותיי, בפרק כ"ו, לא, בפסוק י"ד,
פסוק ד', ואם לא תשמעו ולא תעשו את כל המצוות האלה, אם בחוקותיי תמאסו על נפשכם, לבלתי עשות את כל מצוותיי. זאת אומרת, המונח מצוות נמצא. כן, ולכאורה, לפי לשון הפסוק, אם אני קורא נכון את התקבולת, אז המילה מצוות כוללת בתוכה חוקים ומשפטים. חוקים ומשפטים ביחד, בשם כולל, זה מצוות. ככה אני מבין את הניסוח, אפשר להתווכח. אבל בכל אופן אתה אומר משהו, אתה אומר שיש עוד חתימה, יש מצוות שנאמרו בהר סיני, אבל השאלה עדיין נשאלת, למה זה לא בפנים, למה זה לא בתוך הסיפור? וגם אתה לא יכול להגיד שמצוות לא נכנסו פנימה, כלומר שזה מצוות, זו עובדה שהתורה מדברת כאן על מצוות. רק צריך לשאול למה אני, בלשון החיוב, אם בחוקותיי תלכו ואת כמה כן כתוב מצוותיי, מצוותיי תשמרו. אז נאמר מצוות, אז לכן זה לא מספיק. אז אני, בוא נגיד, נקדים כדי להבין איזה שתי הקדמות. אחת, מהי הפרשייה הזאת, פרשיית ערכין, ברובה? עכשיו, אני לא מתייחס לכל הפרטים, כי ברור שמטבע החוק, שחלק מהפרטים נכנסים בתוך הנושא הרחב, כן? אז, אבל רוצה לתת משקל לחלק העיקרי של, של העניין, וזה הערכים, נכון? מה שנמצא בהתחלה. חלק גדול מהסיפור זה ערכים, ובסוף יש, כאילו, נספח דנספח, שזה בכור והחרם ומעשר, כן? בסוף הפרשייה, שדינים ספציפיים שהם שונים מהותית מעניין הערכים. למה שונים אותם מעניין הערכים? מה זה ערכים? מהי פרשיית ערכים? אדם מקדיש משהו למקדש, ואותו דבר שהוא מקדיש לא יכול לשמש לקודשי מזבח, כלומר לפולחן, להקרבה. זה הנושא של פרשיית ערכים. והתורה נותנת מפתח שמאפשר להמיר אובייקטים בערך ממוני. כלומר, במקום שאם אדם מקריש בהמה טהורה, זה כתוב כאן בהמשך, אם בהמה שיקריב ממנו קורבן להשם, כל אשר ייתן ממנו להשם יהיה קודש, אתה מקדיש בהמה, אז היא הולכת למזבח, מקריבים אותה כקורבן, לא צריך ערכים בשביל זה. כן, בהמה הולכת כמו שאנחנו יודעים מתחילת ספר ויקרא. אבל אם אתה מקדיש בהמה טמאה, או בית, או שדה, או אדם, נכון, אלה הם הפריטים. איך בדיוק זה מוקדש? אז בעולם העתיק, קדושת הגוף, בעולם העתיק אני מתכוון הזר, כאילו, השם מחוץ לעם ישראל, קדושת הגוף, אני חושב מונחים יהודיים שלנו, אבל נסביר את זה. קדושת הגוף, קדושה עצמית הייתה חלה גם על הדברים האלה, הם היו נתפסים, ואז הכהנים או הכהונה הייתה אוחזת בהם. אז שדות היו שייכים למעמד הכהונה, בתים היו שייכים למעמד הכהונה, כאילו להקדש שלהם, ואנשים היו הופכים להיות עבדים. לכהנים, הייתה קדושת הגוף. ועכשיו, אנשים מישראל באים עם אותה תבנית, אנחנו יודעים שעולם הקודש והקורבנות הוא עולם רחב, הוא עולם שקיים שם ברקע, ושתורת ישראל בחלק לוקחת ממנו ומעלה אותו, מייבד אותו לעבודת השם, אבל היא עושה לו התמרה, העלאה, סובלימציה, התאמה לערכים ולמונחים שלנו, כן? כמו שהרמב"ם מעריך, אריכות רבה במורה נבוכים. נכון? אבל הדברים הם באמת פשוטים, זאת אומרת, עם ישראל לא ימציא את הקורבנות, לא ימציא את הקטורת, כן? אנחנו יודעים שזה קיים בכל מקום, אלא התורה העלתה אותם, התורה היפכה אותם, התורה מתאימה את המושגים של ההקדש ושל הקודש למושגים הרלוונטיים לעם ישראל. אז עכשיו אנחנו נמצאים בתוך עולם, ושנשאל את השאלה, מה פתאום אדם פתאום אומר, אני מקדיש שדה לבית המקדש? כי העולם עושה ככה, אדם רוצה לתת משלו, וככה עושים בעולם, מקדישים שדה, מקדישים בית, מה קורה בעולם? זה הופך להיות חלק מנחלת כהנים, מה קורה בעם ישראל? לא, בשום אופן לא. לא יכול להיות. עכשיו יש פה שני פסולים, וזה יעזור לנו להבין. התורה אומרת, בתים ושדות לא יכולים להיות שייכים להקדש ולכהונה, וגם אנשים לא יכולים להיות שייכים. זה מזכיר לכם משהו? אני? כן, זה עובד. תגיד, נו. את פרשת בהר. נכון, הרי זה הנושא של פרשת בהר. מכיוון אחר, לא בהקשר של הקדש. מה אומרת פרשת בהר? אין שום בעלות אנושית מוחלטת על שדות, אין בעלות אנושית על בתים, כן, מוחלטת, ואין בעלות אנושית על בני אדם. נכון? זה הטענה היסודית של פרשת בהר. בפרשת בהר זה נאמר בהקשר של בעלות של אדם על כל אחד מהפרטים האלה. עכשיו, אותם נושאים בדיוק, זה מה שאני רוצה לשים לב, אותם נושאים בדיוק שנדונו בפרשת בהר, נדונים בסוף פרשת בחוקותיי, לא בהקשר של בעלות אנושית עליהם, אלא בהקשר של בעלות, של הקדש עליהם. ומה נאמר? עכשיו נחשוב מה נאמר. לא רק לאדם אין בעלות על שדה, על בית ועל אדם, אלא גם להקדש אין בעלות.
אין דבר כזה, למה? טוב, בוא נחשוב, כן, מבינים כאילו זה, בעצם זה ממש אותם כאילו, אתם מבינים, זה כאילו, כאילו פרשת בהר מופיעה כאן מחדש. תסביר, נו, מה להפוך? כי הייתי מצפה שהכל יהיה, הכל שייך לשם, אז כאילו, אז אני, כאילו גם האדם לא קונה לעצמו וגם הבית וגם השדה, אז הכל כאילו, אז אני מוקרב, כאילו. אז להפך, אפשר להקריב הכל, כן? כן. נו, אז, אז, נו, אז מה, זה קשה, זאת אומרת, זה קושי, נכון? זה נכון? זה לא הקדש ברוך הוא. מה? הקדשה אוקיי. להקדש, היא לא הקדש ברוך הוא. אז זאת טענה אחת שאני חושב שהיא טענה מאוד מאוד משמעותית, והיא באמת משמעותית בהבנה של התורה, שאנחנו יודעים הרי מה זה ההקדש. ההקדש זה הכהונה, נכון? זאת אומרת, מי הבעלים כאילו של ההקדש, מי מחזיקים? אלה הם הכהנים. אנחנו יודעים שהתורה באופן מאוד מאוד חריף שוללת את האפשרות שכהנים ולוויים יהיו בעלים, יהיה להם כאילו ממון משלהם, יהיה להם רכוש משלהם. הם שייכים לקדוש ברוך הוא, ומה שיש להם זה רק ביטוח לאומי. במונחים של היום, זאת אומרת, תקציב מהקדוש ברוך הוא, חלקים, אין להם בעלויות בכלל. ואנחנו זוכרים, פעם דיברנו על זה, אני לא זוכר מתי בדיוק, אבל אנחנו זוכרים, שזה בדיוק ההפך מהעולם העתיק שמיוצג בתורה במצרים, נכון? שרק לכהנים יש אדמות במצרים, נכון? בדיוק ההפך. כן, זה הערה של נחמה ליבוביץ', כן, שאני זוכר ממנה, אבל הערה חריפה, נכונה מאוד. שם רק אדמת הכהנים לא קנה יוסף, כי חוק לכהנים מעת פרעה. הם, יש להם אדמות. להקדש יש אדמות. עכשיו אנחנו יודעים, זה מה שקורה בעולם העתיק בכל מקום, גם הכנסייה, כן, היא שליטה על חלקים גדולים מהאדמות, להבדיל, כן, וכו' וכו'. והתורה אומרת, אין דבר כזה. המשרתי השם וכו', הם לא בעלים. ואסור שיהיה זיהוי בין הבעלות האלוקית שהיא מטאפיזית, שהיא מוסרית, לבין הנציגים שלו עלי אדמות, שבעלות שלהם היא בעלות אנושית, היא בעלות ממונית. ולכן ההקדש הוא לא מוסד שהופך להיות בעלים, כאילו שהם מחזיק, לא, מה פתאום? ההקדש או הקודש הוא מוסד שמשרת את עבודת השם, את הפולחן. וזהו זה, אין לו שום בעלויות. הבעלות של הקדוש ברוך הוא היא רעיון מטאפיזי, רעיון רוחני. היא לא הופכת להיות עובדה משפטית, כאילו בידי ההקדש. עכשיו, יש איזה שני נימוקים, אמרתי אותם במובלע, אבל אחד, זה כדי שלכהנים ולוויים לא יהיה סטטוס או מעמד כאילו גבוה וכולי, והוא יהפוך להיות מעמד של סוג אליטה כלכלית, אליטה עשירה וכולי, שתנצל את כוח הקודש, אלא מה שקרה בכל העולם העתיק, עד ימינו אנו, כן? כן, יודעים שאנחנו תקועים עוד בירושלים עם כל מיני הקדשות כאלה של הכנסיות, שקנו קרקעות בכל מיני מקומות, כן, זה עדיין תקוע כמו עצם בגרון בחלק מהמקומות. ושתיים, כמו שאמרת, שההקדש כמוסד, הוא לא שכאילו הקדוש ברוך הוא כאילו מופיע בעולם ואז הוא משתלט על הקרקע וכל יכול. לא, כשנאמר לי הארץ, המשמעות היא לי הארץ ואני נותן אותה לכם. וכמו שאדם לא מאבד את קרקעו או את ביתו או את חירותו כי הוא צריך למכור את עצמו כי אין לו כסף, הוא גם לא מאבד אותם כי הוא רוצה להקדיש משהו לקדוש ברוך הוא. לא. הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בעולם משמעותה שהקרקע נשארת לבעלים שלה, כן, ואף אחד לא יכול לקחת. יש מסר ומתן, יש מכר וכולי, בסוף מי שהקדוש ברוך הוא רוצה לו זה שלו. ואותו דבר האדם נשאר לעצמו, כי לי בני ישראל עבדים חל גם על ההקדש, לא רק על מחירה של אדם לאדם. ולכן התורה אומרת שמה שאי אפשר להקריב אותו למזבח, כלומר לא קודשי גבוה, לא קודשי מזבח, אלא קודשים בלשון החיים שהם קודשי בדק הבית, או שהם ניתנים למקדש, הדרך לתרגם אותם עבור ההקדש היא דרך פשוטה, להפוך אותם לערך, לערך כספי. כן? עכשיו, מכאן נמצאת הזיקה הברורה בין פרשת בחוקותיי לפרשת בהר, כן? שתי פרשיות הסמוכות, כאילו שפרשת בחוקותיי היא גלגול של הרעיונות של פרשת בהר על הציר של אדם קודש, ולא על הציר של אדם אדם, שהוא הציר שנדון בפרשת בהר. פרשת בהר זה בעלות של אדם אחד על קרקע, על שדה, ופרשת בחוקותיי זה בעלות של ההקדש. כשהרעיון היסודי הוא אותו רעיון, והפתרון שנמצא לתורה זה על ידי התרגום של החפץ, החפץ עכשיו יכול להיות אדם, כן, שהוא לא חפץ, אבל נדון עכשיו כחפץ, כאובייקט להקדשה, כשדה ובית, תרגום שלו לכסף, יש לו ערך. תפקידו של הכהן הוא להעריך. והכהנים מקבלים כסף כדי שהם יוכלו להפעיל את המקדש, כלומר שהם יוכלו לעסוק בעבודת השם, בפולחן, ולא כדי שהם יוכלו לממן את עצמם. הערכים לא הולכים לכהנים, אלא לקודשי בדק הבית. גם זה משמעותי, כלומר זה, גם זה לא הופך להיות ממון שלהם. עכשיו נגיד עוד דבר, כאילו שהוא מהותי לעניין. אז עדיין אתם יכולתם לשאול אותי, למה
אז למה זה לא נמצא עם פרשת בהר? כאילו, למה זה לא סמוך? כן, שוב, למה זה יוצא החוצה? אז הצבענו על הקרבה הרעיונית, ולמה זה סביר שזה יהיה בליד פרשת בהר, כי זה אותו מרחב רעיוני, בעצם אותו מרחב של משמעות. אבל למה זה נזרק החוצה, כאילו, במרכאות נזרק, כן? כנספח, למה זה לא נמצא בפנים? פה אני חושב התשובה היא פשוטה, יש לה גם משמעות מבנית מבחינת ספר ויקרא. אם נחשוב על ספר ויקרא עכשיו כספר אחד שלם כולו, והוא אכן ספר אחד שלם כולו, כן, למרות שיש פה פרשיות מסיני ופרשיות מאוהל מועד, אבל יש ספר ויקרא, כן, ויקרא באוהל מועד למאור, עד פרשת בחוקותיי. עכשיו אנחנו חושבים עליו ככה, ואנחנו שואלים את עצמנו מה היה בפתיחה ומה היה בסיום. כן, מהי הפתיחה של ספר ויקרא, מה הסיום של ספר ויקרא. אז נזכר, במה פותח ספר ויקרא? קורבנות, אילו קורבנות? עולה. שמה הגדרה שלהם, הגדרה הלכתית שלהם? נדבה. נדבה. עולה, מנחה ושלמים. שלושת הקורבנות הראשונים, קורבנות נדבה. נכון, זאת אומרת, ספר ויקרא פותח, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. לרצונו לפני השם. הוא פותח בהתנדבות של האדם להביא קורבן, להביא בהמה, לעבודת השם באחת מהדרכים, או עולה, או מנחה, שזה מן הצומח, או שלמים. כלומר, הוא פותח בנדבה. במה הוא מסיים? חתימה, מעין פתיחה. הוא מסיים בנדבה. אדם מחליט שהוא נודב להביא משהו להשם, אלא שהפעם הוא לא רוצה להביא בהמה. יש פסוק, קראתי אותו קודם, אם בהמה שהקריב ממנו קורבן להשם, שהוא רפרנס לפתיחה. אם במה שהקריב לנו קורבן להשם, עולה או שלמים, אז היא הולכת להשם, כמו שכבר אמרתי לך, אני לא צריך להגיד לך עוד פעם. זה לא צריך להאריך. אבל אם הוא מקדיש חפץ שלא יכול להיות חלק מעבודת השם, שדה או בית או אדם, בסדר, זה הנושאים של הפרשה, אז הוא מתורגם לכסף. המוטיבציה היא אותה מוטיבציה, נדבה, התורה לא חייבה. אדם כי יקריב מכם בפתיחת ויקרא, ואדם כי... וכאן, אדבר לישראל, אתה עליהם, איש כי יפלי נדר בערכך נפשות להשם. זה מול זה, כן? זאת אומרת, על הספר בפתיחתו ובסיומו, אומר, כאילו, המסגרת זה האדם שרוצה להביא משהו מנדבת ליבו. לא חוקים, ולא משפטים, ולא מצוות. כלומר, כמונחים של חובה שחלים על ראשו של האדם. אלא נדבת האדם. לגבי הנדבה, ישנם כללים שהתורה מפעילה. התורה אומרת, ככה מביאים, ככה מעריכים, ככה עושים. אבל היסוד, המוטיבציה, היא לא מצוות השם, לא חובה שהטיל הקדוש ברוך הוא שאנחנו צריכים לעשות, אלא הרצון של האדם. ולכן, באמת, מצד מסוים, לפחות לגבי התחלה של ספר ויקרא, יש מקום להסתפק עם התחלה של ספר ויקרא בכלל תורות. כאילו במובן של התורות, זה אם אדם מביא, אז עכשיו עושים ככה, ותורת השלמים וכו'. אבל באמת ספר ויקרא, דבר בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב, זה באמת לא חוקים ומשפטים במובן הרגיל והקבוע, שהם חלק מהברית, כי אדם לא חייב להביא, רוצה להביא מביא, לא רוצה להביא לא מביא. זאת אומרת, זה לא חלק מתנאי הברית. אם בכל כך, לכו מצוותיי תשמרו, זה מה שאתם חייבים לעשות. אתם לא חייבים להביא. קורבנות לבית המקדש אם אתם לא רוצים, למעט חובות הציבור, ואתם גם לא חייבים להביא נדרי נדבה, להפליא נדר וכולי, אלא אם אתם רוצים אתם מביאים. כאשר אתם מביאים, יש נהלים מסוימים איך לעשות את זה. לכן, כאילו, הפתיחה והחתימה של ספר ויקרא, המסגרת, היא חתימה בנדבת האדם. ויפה ונאה הדבר שכך זה, מפני שבעצם כאילו התורה אומרת בזה שבאמצע נמצא כל מה שאדם חייב לעשות, מה שהקדוש ברוך הוא מטיל עליו לעשות, מה שהוא חלק מן החוק ומן המשפט. אבל המסגרת של הברית היא מה שאדם רוצה לעשות, מה שאדם מביא מנדבת ליבו, כי הוא רוצה להתקשר אל הקודש, כי הוא רוצה להתקרב, כי הוא רוצה דבקות, כי הוא רוצה לתרום משהו, הוא רוצה להביא משהו. אחרי זה, אחרי שנסגור, ככה נספר לכם, זה מייס הקטן, מאתמול. וזאת המסגרת של הספר. ועכשיו התורה באה ואומרת לנו, איך בדיוק הדבר הזה עובד, ובזה נסיים, תסתכלו בפנים בתוך הפרשה, אבל אני חושב שהדבר שהוא חד וחריף בסוגיית הערכים, הוא ש... אמרתי, בסוף הפרשה יש בכור ומעשר, אבל כנראה שהבכור ומעשר באים כנספח כדי להסביר אז ממה הכהן חי. זאת אומרת, אם הוא לא מקבל את כל הדברים האלה, אין לו שדות, אין לו בתים, אין לו זה וזה, ממה הוא יחי, אז בסדר, יש דברים שהוא יכול לחיות מהם. בכור מביאים לכהן, מעשר מביאים לכהן, בסדר, זה הסיפה של העניין, זה, ואלה הם חובות, כן, אבל הם כאילו נספחים, מה זה? מה זה חרם?
מושגית, מה זה חרם? זה מושג אחר של נדר. אדם שמחרים עכשיו, אז זה עוד סוגיה. רק נגיד משהו על הערכים, כי בזה התמקדנו עוד דבר אחד, נקודה אחת הלכתית שהיא משמעותית. יש הבחנה אחת בענייני הערכים בין בני אדם, כלומר ערכי אדם, לבין כל הערכים האחרים. ערכי אדם, מה שמאפיין אותם, שהתורה קוצבת את ערך האדם והערך הוא קבוע. כלומר, אפשר להגיד במונחים של היום, אם כי זה צריך לעשות כמה גשרים בשביל להגיד את זה, מונחים של היום, או נגיד ההבחנה, כאשר אדם מקדיש שדה, או מקדיש בית, או מקדיש בהמה, אז הוא מביא את זה לכהן, והכהן מעריך בין טוב ובין רע. מה זה בין טוב ובין רע? טוב זה שהוא עולה הרבה, ורע זה שהוא עולה מעט. זה לא הערכה מוסרית, כן? זאת אומרת, אם הבית שווה הרבה, אז הוא מעריך אותו לפי סכומו, ואם הוא שווה מעט, הוא מעריך אותו רע. הוא יקבל מעט. אותו דבר בהמה, אותו דבר שדה. כן? שדה לפי שני תבועות, כמו שלמדנו בבהר, הוא בודק כמה תבועות יש, ויקרא, אז הוא מעריך את השדה. מה המשמעות של... כמה זה שווה? כלומר, הכהן עובד כאן כשמאי. כן? הוא צריך ללמוד את דין השמאות. לגבי אדם, לא. ואף על פי שבשוק העבדים, כן, בשוק, כן מעריכים אנשים, כמה הוא שווה, כמה הוא חזק, כמה הוא גבוה, כמה וכו' וכו', התורה קוצבת את הסכום של האדם לפי שני קריטריונים, אחד מה שקוראים היום מגדרי, זאת אומרת יש הבדל בין איש לאישה, והשני לפי גיל, כן, האדם שהוא, הערך שלו הכי נמוך זה התינוק, כן, עד 5 שנים, אחר כך הזקן, בין 60 ומעלה, באמצע בין 15-20, והערך הגבוה ביותר זה הערך של האדם בין 20-60, שאנחנו מכירים את הגילאים האלה מגילאי הצבא, מבין 20 שנה עד בין 60 שנה תפקוד אותם, כלומר הזמן הפרודוקטיבי, היצרני, שאדם נמצא בשיא כוחו, אבל הערך הוא אוניברסלי, כל בני אדם יוערכו אותו דבר, כלומר לא יעריך הכהן זה שווה הרבה, זה שווה מעט, זה חזק, זה חלש, זה נכה, זה לא, או לא יודע מה, אלא כולם, יש לאדם ערך אוניברסלי. גם הערך של האדם מתרגם לערך כספי. אפשר כאילו בצד אחד להסתכל להגיד, טוב, זה פחיתות, מה זאת אומרת, מתרגמים אדם לכסף? כן, כל הזמן, כל העולם מתרגם אדם לכסף, כן? לא להתעלם מזה. אבל להפך, הרי התורה אומרת, אי אפשר להקדיש אדם, גופו של האדם אף פעם לא מוקדש. שוב, זה שהתורה שוללת את האפשרות שהאדם עצמו יוחרם, כן, או יהפוך להיות חלק מנכסי ההקדש, בזה היא אומרת, האדם נשאר בן חורין, הוא לא שייך להקדש. אבל לאדם יש ערך, הערך הזה מתרגם מתוך מושגי הייצור, הפריון, העבודה, כן, המושגים האלה, והתורה מתרגמת אותם, בדיוק איך מגיעים לסכומים, זה שאלה שצריך לחשוב עליה, ליותר פשוט עם, למשל, הערך של אדם בין 20 ל-60 היה לא 50, אלא, סכום אחר שאתם רוצים להציע? במקום 50? כמה צריך להיות הערך של אדם בין 20 ל-60? או נשאל שאלה אחרת. אדם שהגיל שלו בין 5 עד 20, איפה זה כתוב? בין 5 עד 20 שנה, הערך שלו הוא 20 שקלים. למה הערך שלו 20 שקלים? נו, יש לכם אולי רעיון? איפה אפשר להוכיח את זה? צריך לשאול על מקום אחר. או מה הערך הצפוי של אדם בין 20 ל-60? מה זה? אדם פשוט הוא מחצית השקל. בטוח, מחצי שקל זה, אבל זה תרומה קטנה, לא, אדם מביא את כל הערך שלו, כל שנה אי אפשר לעמוד בזה. אבל אתה יודע מה, זה גם מחשבה מעניינת. אולי כל שנה כאילו יהיו חצי שקל. נו, בוא נעשה חשבון, לא חשבתי על זה, זה מה שאתה לחשוב עכשיו. נו, בוא נעשה חשבון. זה תרגיל מעניין. ואז להכפלה, אבל לא, אבל זה עובד אחרת, כאילו, אז זה אמור להיות גדול ככל שאדם גדל. לא, אבל אם נגיד אתה מחלק את החיים של האדם... מאיזה גיל מתחילים להגיד? זה שאלה, אפשר מ-20 ואפשר מחודש, זה תלוי ב... בלימודים ב... כן. טוב, תעשו על זה עבודה, לא נפתור את זה עכשיו. תעשו על זה עבודה, זה רעיון שאפשר לעבוד איתו, יכול להיות שאפשר לעבוד איתו, כי זה מס שמדי שנה. נו, אבל מאיפה באים הסכומים? אז למשל 20... 20 שקלים זה הסכום שמעריכים אדם, ערכך של האדם, כשהוא עד 20 שנה. אז זה יש לנו... דוגמה בתורה, שכשמוכרים את יוסף לעבד והוא בן 17, כמה משלמים עליו? 20 כסף. נכון, אז הקשר הוא מעניין. כן, זאת אומרת, הוא פחות מבין 20, הוא בן 17, נכון? כאילו זה המחיר, במחיר בעולם, מוכרים, כאילו מוכרים אותו. תרגום כספי, כמה הוא שווה בשוק העבודה.
כן, צריך לתרגם אותו לכסף. אדם מתרגם כל הזמן לכסף. כן, כשאני עושה ביטוח, כשאני עושה פנסיה, כשנותנים לי כסף לעבודה, אני מתרגם אדם לכסף. זה לא, מעריכים את כמה הוא שווה, יש לו שווי כספי. זה לא כל השווי שלו, זה לא הגוף שלו, אבל זה כמה שהוא מייצר. אז יש אצל יוסף הדבר הזה. אז בעצם אני הייתי מצפה שהאדם בין 20 ל-60, הערך שלו יהיה 30. למה? לא, נו, יש פסוק, לא, לא, יש פסוק. כסף 30 שקלים ייתן לאדוניו. או בן או בת, או בת יגח, בעבד, כן? בעבד, כסף 30 שקלים ייתן לאדוניו. אז כאילו, אם הפיצוי על ערך עבד הוא פיצוי שמשקף את האובדן שלו, כאילו, איבדתי אדם, שזה כוח הייצור, כוח העבודה שלו, אז הייתי מצפה שזה יהיה 30, אבל זה 50. טוב, עכשיו אפשר לחשוב, זה דבר שצריך לעבוד עליו, אולי 50 זה 30 ועוד 20? אולי 50 בא ממקום אחר, יש 50, באונס. צריך לחשוב כאילו מאיפה הסכויים האלה באים, כאילו צריך לראות מה, יכול שלא נדע, אבל יש, אני ככה נותן כל מיני הפניות לחשוב עליהם. טוב, דהו, עד כאן.